שלום שוב לחברת הכנסת מרב מיכאלי ולפרופסור יקיר פלסנר. הפרופסור פלסנר, אחרי כל התהליך הזה, מה המשימות הכי דחופות שמצפות לקרנית פלוג? הדיור והדולר? אין כאלה. אין כאלה? אין. מדוע? מחירי הדיור לא גבוהים מדי? מפני שהמצב הוא כזה שלבנק ישראל יש תחום תמרון צר ביותר, עם ריבית כל כך נמוכה, ומאזן שיש בו איזה 80 מיליארד דולר נכסים, יש לבנק ישראל מקום צר מאוד לנוע. להוריד את הריבית עוד אפשר קצת, אבל זה לא יועיל לשום דבר. אפילו הורידה אותה ברבע אחוז. כן, וגם זה היה לפי עניות דעתי מיותר, מפני שהבעיה היום של עוצמת השקל היא לא בגלל זה שיש זרימת הון לישראל, אלא פשוט בגלל זה שיש לנו עודף במאזן התשלומים. חברת הכנסת מיכאלי, את משתתפת באופן קבוע בדיוני ועדת הכספים, בעית בתקציב, בריכוזיות. מה המשימות הכי בוערות לדעתך שעומדות בפניה של הנגידה החדשה? אני קטונתי מלתת עצות בניהול מוניטרי. בכל הכבוד לי שאני משתתפת באופן קבוע בוועדת הכספים, אני טורחת ללמוד היטב את הנושאים שבהם אני באה להשתתף. מה נראה לך הכי חשוב? ולא, אתה יודע, בוא, בפרופורציות. נראה לי הכי חשוב להתחיל לעבוד להקטנת אי השוויון, שלא לומר לפעול למען יותר שוויון. אתה יודע, שוב דוח העוני, שוב מצב הקשה של ילדות וילדים ואנשות ואנשים עניות. אין בישראל שום תוכנית לצמצום העוני. זה דבר שהוא מדהים אותי בכל תקציב מחדש. זה שהממשלה לא מוצאת לנכון לחשוב על צעדים, איך לנסות ולצמצם את ממדי העוני, ולהתחיל לדחוף מלמטה בשביל באמת להעלות את הציבור, באופן שגם יגדיל את הפריון במדינת ישראל, באופן שישפר את מצבנו הכלכלי הגורף, אבל את מצבנו החברתי, את העמידות, אם תרצה, הביטחונית שלנו, לשיטתי זאת המשימה הדחופה ביותר. ולשיטתך הניצחון המגדרי הושלם כשקרנית פלוג היא נגידת בנק ישראל, וגם מונתה מנכ"לית חדשה. אני לא חושבת... שלושה בנקים מנוהלים על ידי מנכ"ליות. אני לא חושבת במונחי ניצחון. אין לי עניין לנצח אף אחד. אני חושבת במונחי שיתוף פעולה. אני חושבת במונחי שיתוף כל החלקים של האוכלוסייה, ככה שהדברים יתבצעו בצורה המיטבית. כי לחצי מהאוכלוסייה יש מה לתרום. חוויית החיים של נשים שונה מחוויית החיים של של גברים. ובתור שכאלה, אנחנו אזרחות שוות זכויות, וזכותנו להיות שותפות גם לעיצוב המדיניות בכל תחום. וכן זה משמח שעוד מעוז, אם תרצה, הוסר ממנו הסגר, למרות שנתניהו מאוד מאוד התקשה לבלוע את זה, זה היה עניין מאוד מדהים. אז כן, זה משמח. לגבי קרנית פלוג, אבל יש שלוש מנכ"ליות של בנקים, שש מנכ"ליות של משרדי ממשלה, ממונה על שוק ההון, בכל אופן יש פה איזושהי לגמרי, מהפכה. על פניו, זה כמו שכתבתי הבוקר עם המאמר שלי שהתפרסם בעיתון הארץ, זה מצב שאי אפשר היה לדמיין אותו עד לאחרונה. אני רק מקווה שהן תוכלנה לדמיין כלכלה אחרת, יותר הוגנת, יותר טובה לכל הציבור, יותר משתפת, ולא תלכנה בדרכים שגברים סללו עבורן ומביאים היום תוצאות לא טובות. יקיר פלסנר, אני רוצה לחזור אליך על התחומים הכלכליים. בנק ישראל בשנה האחרונה נמצא בשפל מסוים, בטלטלה, לאחר הפרישה של הפרופסור סטנלי פישר. עכשיו קרנית פלוג תצטרך אולי לשקם את המעמד של הבנק הזה? תראה, אני לא כך יודע מה קורה בתוך הבנק מבחינת יחסי עבודה וכיוצא באלה, זה אני פשוט לא יודע. אני דרך אגב רוצה להגיד לחק מיכאלי שבנושא השוויון יש מעט מאוד שבנק ישראל יכול לעשות. זה לא שייך לתחום של בנק ישראל. בנק ישראל הוא עץ הכלכלי של הממשלה, והוא יכול להגיש המלצות לצמצום פערי כן. השכר, פערים חברתיים, כן. מעמדי העוני. זה בהחלט כן, אבל יש כאן... יכול וצריך, שלא לומר. כן, תראי, הבעיה הגדולה היא שאנחנו חיים בעולם שבו המדינות הסוציאל דמוקרטיות הקלאסיות מתחלקות לשני חלקים. החלק הראשון זה מדינות סוציאל דמוקרטיות שנסוגות מהסוציאל דמוקרטיה, כמו שוודיה, כמו דנמרק, כמו גרמניה. החלק השני זה מדינות סוציאל דמוקרטיות שנמצאות בתהליך תביעה, כמו צרפת, כמו ספרד, כמו איטליה. בעולם הזה קצת קשה לתכנן תוכנית מהסוג שאת מדברת עליה,
כאשר חלק גדול מאוד מהעוני נמצא בקרב אוכלוסייה שפשוט לא עובדת. כן, אבל הנגידה החדשה... ושם הילדים, שם נמצאים הרבה הילדים. זה לא שאי אפשר לתכנן תוכניות איך לגרום לאוכלוסייה הזאת לעבוד, ולא על ידי כך שיוצאים איתה למלחמה ומנסים לאנוס אותה ללכת לצבא נניח, לא זה מה שיגרום להם לעבוד. וגם ראינו שגם אוכלוסיות... ואפשר לגרום לזה, אם תדאג לחינוך יותר טוב, ואם תדאג לפריסה יותר טובה של מקומות עבודה ברחבי הארץ, אז אפשר יהיה להביא הרבה מהאוכלוסייה הזאת לעבוד. יכול להיות שאת צודקת, אני, לי לא ידוע על הדבר הזה, הם גם לא מסרבים להכניס לימודי ליבה. זה כבר נושא אחר, ונשמח לעסוק בו... זה חלק מאותו נושא, אבל זה לא מתחיל ונגמר בזה. שלא לדבר על האוכלוסייה הערבית, אגב, שהיא אין לה שום בעיה של לימודי ליבה, היא שמחה ללמוד לימודי ליבה, היא רק צריכה שמישהו יתרח להשקיע בה את הלימודים האלה, וכאמור, כלים לתת גם לאוכלוסייה הזאת, צריך לאפשר תחבורה ציבורית, צריך לאפשר השקעות בתעשייה ובכלל בתעסוקה, בשביל שהם יכולים לצאת לעבוד. בואו נחזור לקרנית פלוג, לסיום... כן, אבל באמת זה לא שייך לבנק ישראל. פרופסור פלסנר, לסיום, קרנית פלוג הביע באחרונה תמיכה בהעלאות המיסים, הוא על העמה, מס הכנסה יועלה באחוז, החל מהאחד בינואר, וגם מס החברות. אתה תומך בהעלאות האלה? תראה, אני בדרך כלל נגד מיסים גבוהים באופן גורף. שחונקים את המשק. כן. תשמע, השוודים הורידו את המיסים, הדנים מורידים את המיסים, הצרפתים פשוט לא נשאר להם לאן לזוז, אבל היו מתים להוריד את המיסים, אם היו יכולים. אז מה צריך לעשות? לא יכולים. תראה, זה שהממשלה נקלעה לגרעון מהסוג שהיא נקלעה אליו, זה עניין היסטורי. עד כמה שאני יודע, השנה הגירעון הרבה יותר קטן. אין לפי דעתי סיבה להעלות את המיסים אם לא ייפתח. זאת אומרת, לבטל את העלאה של 1% עד 2% מינואר. לא, הייתי מחכה עם זה קצת. מר זרחי, חברי, רק עניין פעות. אני חושבת שלמיטב הבנתי, הדוקטור פלוג המליצה להעלות את המיסים הישירים ולהוריד את המיסים העקיפים. נכון, והמיסים הישירים עולים ב1% עד 2% ב-1 בינואר 2014. אבל על פניו כשיטה זה נראה לי דבר מאוד נכון, למסות אנשים באופן ישיר ולא באופן עקיף. במיוחד אם אני, בהמשך למה שאמרתי קודם, על ניסיון לצמצם את אי השוויון. יקיר פלסנר, אני... הבעיה היא רק אחת, סליחה, עוד שנייה. וזה ששבעה העשירונים התחתונים במדינת ישראל לא משלמים מיסים נטו. נמשיך לטפל בזה. פרופסור יקיר פלסנר, תודה רבה לך. תודה לך. שאלה אחרונה עליי, חברת הכנסת מיכאלי, בוועדת הכספים דנים בהרחבת חוק הריכוזיות והחלת ההגבלות גם על גופי התקשורת האלקטרונים. זה לא מדויק. מדובר על... זה אפילו לא הגבלות מה שעכשיו נדון. מדובר על את מי צריך יהיה לבדוק היטב, האם הוא מסכן, מהווה סיכון לריכוזיות במשק, בבואו לקנות מהמדינה נכסים שעדיין המדינה לא מכרה, נכסים או זכויות לא חשוב. והשאלה היא אם כלי התקשורת הם אחד מאלה שצריך לבדוק בשבע עיניים, האם הם מהווים סיכון לריכוזיות. התשובה היא חד משמעית כן. לכלי התקשורת יש כוח עודף, הם נמצאים בעמדת יתרון גם בשלב התחרות, גם בשלב החזקת הזכות, גם בשלב חידוש הזכות. זה אך הגון, לא פחות מזה. ומופעלים עליכם, חברי הכנסת שיושבים בוועדה, לחצים לא להכניס את התקשורת? אני, זה מאוד מעליב אותי שלא מופעלים עליי שום לחצים מצד אף. איך זה? אני לא יודעת. אולי בגלל שאת מתנגדת מאוד ללחצים ואת טובעת להכניס את כלי התקשורת? אולי, עכשיו אתה יודע, יש מי שיגידו שזה גם עלול להתנקם בי, בוא נחכה ונראה. נחכה ונראה. חברת הכנסת מרב... נקווה שלא, כי זה בהחלט ללא ספק הדבר הנכון וההגון לעשותו. חברת הכנסת מרב מיכאלי, תודה רבה לך. תודה צבי.